שלום לכם, לכולם, מה שלום הצופים בבית. אנחנו היום, בעזרת השם יתברך, נצא לאיזה אתגר מיוחד, אתגר שנרצה להעביר את זה לציבור, ואולי ביחד נשתדל, איך שנקרא, מה שנקרא, לפתור את הבעיה שתעמוד בפנינו. מה שהייתי רוצה אולי לספר היום ולדבר היום על, אז אתם יודעים, שנכנסים בבית של יהודי שומר תורה ומצוות ומסתכלים ככה על הסלון שלו, אז בסלון בדרך כלל אין טפטים. מה שיש שם זה הרבה מאוד ספרים, הרבה מאוד ספרים, כל מיני ספרים. רק מה הבעיה? אם אנחנו נסתכל על ספר התורה שלנו, מתוך כל אותם אלפים או מאות של ספרים שנמצאים בספרייה של אדם בבית שלו, ספר התורה שלנו בעצם הוא משהו כמו 5-6 סנטימטר, משהו כזה בעובי שלו. וכל אותם ספרים, מה הם הספרים האלה? פירושים לתורה? מישהו בא, פירש, כל מיני רבנים, כל מיני אנשים שהחליטו לקחת פסוקים מסוימים בתורה. הנה האתגר. מה דעתכם רבותיי, נניח, ואני עכשיו יושב כאן ומולי נניח 50 איש, ואני נותן להם איזה פרק מסוים מתוך ספר התורה. לא משנה איזה פרק, תבחרו איזה פרק שאתם דווקא רוצים. וניתן את הפרק הזה ל-50 איש, ואני אבקש מאותם אנשים, תקראו אותו, תלמדו אותו, ואני אבקש לאחר כמה זמן, שאחרי שאתם תרגישו באמת שאתם כבר חושבים שאתם מבינים מה כתוב, תנסו אולי כל אחד מכם או כל אחת מכם לבוא ולהגיד מה הבנתם מאותו פרק. מה דעתכם יקרה? אם באמת אני אתן פרק מסוים בתורה, ולא משנה איזה פרק, ל-50 איש, מה דעתכם? כמה פירושים אני אקבל מכל אותם 50 אנשים? כמה? 50, נכון? כי כל אחד מבין או יפרש את מה שהוא קורא בצורה אחרת. כל אחד. כל אחד מבין אחרת. בוא נניח, ואם אני הייתי כותב איזה טקסט מסוים, והייתי נותן גם כן ל-50 איש את הטקסט הזה. עכשיו, אני, כשאני כותב דבר, או כל אחד מאיתנו כשכותב דבר, יש לו איזה כוונה, חוץ מהמגע של הדף והעיפרון או העת, כמובן שיש כוונה, ולא תמיד גם את הכוונה אפשר להעביר דרך הכתב. זאת אומרת, הנה, אני כותב איזה טקסט מסוים, ואני נותן את זה ל-50 איש, ו-50 איש ינסו לפרש מה אני כתבתי. שוב, יהיה פה גם כן 50 פירושים שונים. עכשיו, כשאני אבוא ויפרש את מה שאני התכוונתי, אז יהיה פה את הפירוש ה-51. תגידו, רבותיי, מה דעתכם? האם יש הבדל בין מה שהקורא מבין למה שכותב הטקסט התכוון? האם יש הבדל? ודאי. יש הבדל גדול, יש הבדל רציני. ואני אגיד לכם בדיוק מה ההבדל. מה ההבדל באמת בין זה, בין אדם שקורא את הטקסט, והוא לא מבין את הכוונה של כותב הטקסט, לבין זה שכתב את הטקסט? מה ההבדל? שימו לב, רבותיי, על המשפטים הבאים, מאוד מאוד חשובים להמשך האתגר הזה. מה ההבדל? ההבדל הוא בדיוק כך. ההבדל הוא בין הבנתו הסובייקטיבית של הקורא, לבין כוונתו האובייקטיבית של הכותב. יש הבדל רציני, הבדל כשמיים וארץ, כי עוד פעם, כשאני רוצה לכתוב משהו, אז אני, יש לי איזו כוונה מסוימת, ולא תמיד אני יכול להעביר את הכוונה דרך הכתב. יש הבדל בין הקורא לבין הכותב. יש פסוק בתורה שאומר, תורת השם תמימה משיבת נפש. מה זה הכוונה, תורת השם תמימה? מה זה תמימה? תמים זה מהשורש תם, תם ונשלם. תמים זה שלם, זה שלמות, זה פיקס, זה אין בו חוסר. כמו למשל, שה תמים. שה תמים זה לא שה שהוא לא יודע מה קורה איתו, או כזה מסכן כזה, או... לא, לא, שה תמים זה שה מושלם. תורת השם תמימה משוות נפש, זאת אומרת שהתורה שלנו היא תמימה. היא מושלמת. ואם היא מושלמת, אז זה שכתב את התורה, כנראה שכתב אותה בצורה מושלמת כזאת, והוא נותן לנו טקסט מסוים, והוא מבקש ממנו גם לעשות את מה שכתוב. עכשיו, נניח ואני עכשיו הייתי מטייל, נניח, בדרום אמריקה, באחד מהיערות העד שמה. לא רק אני, או כל אחד מכם. והיה נופל לידיכם ספר. הספר הזה הוא במקרה ספר תורה. במקרה, עכשיו, נניח ואנחנו לא מבינים מה כתוב בספר הזה, ומנסים לפענח אותו. אנחנו חוקרים, חוקרי היסטוריה, ארכיאולוגיה, ומוצאים את הספר הזה, מנסים להבין מה כתוב בספר הזה. האם אנחנו נוכל, כשנפתח את הספר הזה, נוכל להבין באמת מה כתוב בספר, או למה יתכוון זה שכתב את הספר? בואו נצא לכמה דוגמאות, וזה האתגר שהייתי רוצה להציג בפניכם היום. ולהראות לכם שהספר הזה בעצם הוא ספר שאי אפשר להבין. אי אפשר להבין מה הכותב התכוון כשהוא כתב את מה שהוא כתב. פרט נוסף שהייתי רוצה להזכיר, ישנו פסוק בספר דברים בפרק ד' פרשת ואתחנן, ופסוק אומר ככה,
כיוון שהתורה שלנו היא תורה תמימה ותורה מושלמת ושלמה, יש פסוק שאומר, וזה אחד מ-613 מצוות, שאומר כך, לא תוסיפו על הדבר הזה אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות השם אלוקיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם. מה אומר הפסוק? זאת אומרת, אני נותן לכם תורה מושלמת. יש בה הכל, לא חסר בה שום דבר. יש בה 613 מצוות. כמו שכולנו יודעים, 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה. באה התורה ואומרת, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו. זאת אומרת, אל תנסו להוסיף או באיכות או בכמות. יש שני דברים, ישנה את האיכות וישנה את הכמות. איך לומדים את זה? ישנה פסוק נוסף בספר דברים, בפרשת ואת חנן, אם אני לא טועה, סליחה, בפרשת ראה, בפרק י' ג', עוד פעם כתוב ככה, את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם אותו, תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. הוא לא מדבר פה כמו בפסוק הראשון, לא תוסיפו על הדבר אשר אני מצווה ולא תגרעו ממנו. יש דבר אחד שאני מתכוון, לא תוסיפו מבחינת הכמות. בפעם השנייה, הכוונה היא מבחינת האיכות. מה הכוונה? נניח ויש איזו מצווה מסוימת. אם יש לנו 613 מצוות, ונניח אני מוסיף מצווה מנוסף, אני רוצה להחמיר, אני קובע שיש 614 מצוות, או שאני רוצה לגרוע מצווה אחת, נניח במקום 613, 612. נו, באמת, מה זה משנה? 13, 14, 15. אומרת התורה, אל תוסיף ממנו ואל תגרע ממנו בכמות. אבל יש עוד דבר, אל תשכח. אל תוסיף ואל תגרע ממנו גם באיכות. זאת אומרת, אני לא פוגם, לא מוסיף בכמות של המצוות. אני לוקח מצווה מסוימת, ובפרטים של המצווה אני מוסיף משהו, או גורע משהו. זאת אומרת, אם החסרתי משהו מהמצווה, אז כבר זה לא שלם, כי החסרתי משהו, אין שלמות. אם הוספתי משהו על המצווה או על כמויות המצווה, אז הוספתי פה, יש פה איזה גיבנת. באה התורה ואומרת, אל תוסיף. זאת אומרת, מה שאני אומר לך, בדיוק כך שאני אומר לך, אל תוסיף ואל תגרע. בכמות וגם באיכות. טוב, אז בואו נצא עכשיו ונראה את האתגר שיש בפנינו. אני רוצה לבדוק בעצם באמת מה התורה רוצה להגיד לנו. עכשיו, כשאני אנסה להבין מה כתוב בספר הזה, אני גם אשאל שתי שאלות. שאלה ראשונה, איך אני יכול להבין למה התכוון המשורר, זה שכתב את הטקסט, למה הוא התכוון? אם הוא לא בא ואמר, אם הוא היה אומר לי, נו מילא, אז הייתי מבין. אבל אם הוא כתב לי טקסט, אז אני אשאל את השאלה, איך אני יכול להבין למה הוא התכוון? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, זה, תגיד, איך זה שכתב את הטקסט? הוא לא נתן לי הסברים, לא נתן לי שום דבר. הנה, הפסוק אומר, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. כולנו יודעים, מה המצווה? מזוזה, כולנו יודעים, ודאי, מה השאלה בכלל? אבל דרך אגב, פה כתוב כמה דברים שאני אשאל אותם, או אשאל שאלות, וגם אתם תשאלו. וכתבתם? סליחה רגע, שאלה ראשונה שאני אשאל, לכתוב מה? לא כתוב מה לכתוב. וכתבתם, מה לכתוב? את הפסוק, לכתוב את הפרק, לכתוב את הפרשייה, אולי לכתוב את כל הספר. לא כתוב מה. אז איך זה שכתב לי מה צריך לעשות, לא אומר לי מה צריך, מה לכתוב? סתום. נמשיך הלאה. וכתבתם על מזוזות. מה זה מזוזות? מזוזות, אתם יודעים, שבמשקוף של כל דלת יש את העדן, מה שנקרא את הבסיס, זה החלק העליון, ויש מזוזות. והואיל וכתוב פה מזוזות בלשון רבים, אז צריך לכתוב משהו על המזוזות. איפה כתוב פה שצריך לשים קלף, ובית מזוזה, ומה לכתוב, ואיך לכתוב, ואיך לגלגל, ובאיזה גובה. וכתבתם על המזוזות, צריך לכתוב על המזוזות. עכשיו, מזוזות זה בלשון רבים. איזה צד? שמאל? ימין? לא כתוב. ביתך. הבית שלך? רגע, ומה אם אני שוכר דירה? מה עם משרד? מה אם אני לקחתי משכנתה מהבנק של 80%? האם זה נחשב בית שלי או זה בית של הבנק? וזה נחשב בית של הבנק עד שאני משלים את כל המשכנתה. האם אני חייב במזוזה? אולי זה לא ביתך? כתוב פה ביתך, זאת אומרת, הבית שלך. מה אם אני אצא לקרוז באונייה ויש שם חדרים? ובכלל, ביתך, בתוך הבית, איפה צריכים לשים מזוזה? במטבח, בשירותים, במרפסת, בחדרים, באיזה חדרים? לא כתוב איפה, שום דבר. ובשעריך, אם יש לי שער בבית, אני צריך מזוזה? עכשיו, אם השער הזה נניח הוא סתם גדר שנפתחת ונסגרת, מה קורה? מה אם אני גר בבניין מגורים ויש בו הרבה מאוד אנשים ויש שם לובי? זה נחשב שער, זה לא נחשב שער.
לא כתוב פה שום הסברים ופרטים מה לעשות. אם אני מסתכל על החוק הזה, וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך, זה בעצם חוק סתום. אז אני אשאל עוד פעם את אותם שתי שאלות. איך אני יכול להבין מה כותב הטקסט התכוון שהוא רוצה שאני אעשה? ושאלה שנייה, תגיד, למה לא כתבת בדיוק מה צריך לעשות? מה, אתה מצפה ממני שאני אפרש ואני אבין? עכשיו, אם אתם חושבים, רבותיי, שהבעיה הזאת נמצאת רק בפסוק הזה או במצווה הזאת, יש לנו טעות. הבעיה הזאת חוזרת על עצמה בכל 613 המצוות. אם אני אסתכל על כל מצווה שבתורה. בואו ניקח לדוגמה פסוק אחר או מצווה אחרת שגם כן כולנו מכירים, ואם אני אקריא לכם את המצווה הזאת, את הפסוק הזה, כולנו תגיד, אנחנו מכירים, ודאי. מה אומרת התורה? וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. איך שאני אגיד את הפסוק הזה, כולם ישר בבית קופצים ואומרים, ודאי, מצוות תפילין. איפה כתוב כאן תפילין? וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. אין פה מילה שכתובה תפילין. עוד פעם, רגע, רגע, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? עכשיו אני אשאל שוב שאלות. וקשרתם? אוקיי, סליחה, מה בדיוק לקשור? חבלים? חוטים? חבל טייל, חוט דייג, גומיות, מה אתה רוצה שאני אקשור? הוא קשרתם, תקשור, מה לקשור? לאות על ידיך. ידיך? קודם כל יש לי שני ידיים. איזה יד? שמאל? ימין? ולקשור אותם לאות. אני צריך לשים לקחת איזה אות, אולי אות א', אולי אות ב', אולי אות ד', אולי אות סמך. לקשור אותם על אחד הידיים. אבל איפה לקשור? לקשור פה, לקשור פה, לקשור פה. לא כתוב, אני מנסה להבין מה כתוב. ועכשיו מה, אתה מצפה שאני אפרש? והיו לטוטפות בין עיניך. המילה טוטפות, מה היא? אין מילה כזאת בעברית. תנסו לבדוק מילון עברי-עברי. תנסו לבדוק מה זה המילה טוטפות. אין מילה כזאת. המילה טוטפות מורכבת בעצם משתי מילים שונות. תת, פת. אבל מילה בעברית טוטפות, אין כזה דבר. בין עיניך. ראיתם פעם אנשים שמניחים תפילין? איפה הם מניחים תפילין? כתוב בין עיניך. איפה צריכים להניח תפילין? כאן, בין העיניים. אף פעם, אני לא ראיתי, ואין לי ספק שגם אתם לא ראיתם, אנשים שמניחים תפילין, שהתפילין של הראש נמצאים פה. אלא כולם מניחים את התפילין של הראש במקום הזה. אז רגע, אז כולם טועים? כתוב בין עיניך. עוד פעם, אין הסברים, אין דיטיילס, אין פירוש, אין משהו. תגיד לי מה אני צריך לעשות. ושוב אני שואל, זה שכתב את הטקסט, אני יודע שהוא חכם. אני יודע שהוא נתן את התורה. למה הוא נתן את התורה בצורה כזאת שאי אפשר להבין אותה? מה, הוא רוצה שכל אחד יפרש מה שהוא רוצה? כל אחד יגיד מה שהוא רוצה? או אולי יש משהו שאני לא מבין. אתן לכם דוגמה נוספת, רבותיי, בשביל להבין את הבעיה שיש לנו. אם יש לנו טקסט ואנחנו לא מבינים מה כתוב בטקסט הזה, אז מה העניין? מה זה שווה? מה זה שווה אם אני לא מבין מה לעשות? נתת לי ספר, ביקשת ממני לעשות כל מיני דברים, ואתה לא מסביר לי מה לעשות, ואני גם לא יודע, כי תשמע, אם אתה סומך על השיפוט שלי, בסדר, אז אחד יחליט בין עיניך זה פה, והשני יחליט בין עיניך זה קצת יותר למעלה, והשלישי יחליט שמי אמר שזה צריך להיות מרובע, ומי אמר שזה צריך להיות שחור, כי black is beauty, ולמה רצועות, ולמה מאור, ומה לכתוב, וכמה בתים, ואיזה בתים, ואולי בצבע זהב, מה דעתכם, אולי נלך לבית הכנסת עם תפילין בצבע, לא כתוב. מי אמר, אולי בצבע טורקיז או בורדו, משהו יפה מיוחד, אין שום הסברים. אתם חושבים שזה רק בזה? בכל דבר. יש מצווה שאומרת, נניח, ביום השבת. כל מלאכה לא תעשה ביום השבת. עוד פעם, תן לי בבקשה הסברים. מה זה כל מלאכה? מה זה מלאכה? האם לקחת מקרר? להעמיס אותו על הגב ביום שבת, ולעלות אותו קומה עשירית ככה, ולהזיע, ולעלות בכוח, ובמאמצים, ולעלות את המקרר הזה קומה עשירית. האם זה נקרא מלאכה? מותר? אסור? מה דעתכם? אולי אני אקח עת ואני אכתוב רק שתי אותיות, אני לא מזיע ולא מתאמץ. האם זה מלאכה? למה לא נתת לי הסברים? מה, אתה מצפה ממני שאני אבין מה צריך לעשות? איך אתה רוצה כזה דבר? תן לי הסברים. אתה נותן לי ספר, והספר הזה אני יודע שהוא ספר אלוקי. למה אתה לא אומר לי בפירוש מה לעשות? תגיד, אני לא מבין את זה. ועל שבת, רבותיי, אדם שמחלל שבת, כך כתוב בתורה, מתחייב בעונש מוות.
אז על עונש כזה חמור, אתה נותן דברים כאלה לא מובנים? איך אתה רוצה שאני אקיים? איך אתה רוצה שאני אעשה? אם אתה לא מסביר לי, תן דיטלס, תן פרטים. עוד דוגמה. יש פסוק בתורה, כולנו מכירים, שבסוכות תשבו שבעת ימים, כל האזרח בישראל יישב בסוכות שבעה ימים, כל האזרח, טוב, לי יש פה בעיה. מה הבעיה? כתוב כל האזרח. מה אם אתה לא אזרח ישראלי? נניח יש לך גרין קארד, אז אתה פטור? או יש לך אזרחות אמריקאית, אז בכלל אתה פטור. ואם אתה הגעת יהודי, עולה חדש ועדיין אין לך אזרחות, אז אתה לא תשב בסוכה? וסליחה, מה זה סוכה? מה זה סוכה? אז כולנו יודעים, סוכה זה הדבר הזה, זה ארבע דפנות, הכל. אבל סוכה זה מלשון סכך. איפה כתוב סוכה ארבע דפנות, או שלוש, או שניים, באיזה גובה, ממה עושים, מברזל, מפלסטיק, מקרשים? מה עם הדפנות? איפה כתוב? ועוד פעם, זה דברים שהתורה מחייבת את האדם לעשות. מצוות ארבעת המינים. ולקחתם לכם פרי עץ אדר וכפות תמרים, ענף עץ אבות וערבי נחל. עוד פעם, אני רוצה לקיים. אני יהודי מאוד טוב, יש לי לב טוב, אני פותח את הספר ורוצה לקיים. ולקחתם לכם פרי עץ אדר, ואני אשאל אתכם רבותיי, פרי עץ אדר, מה זה? דרוג? מי אמר? איפה כתוב אתרוג? לא כתוב אתרוג. אם אני אשאל כל אדם ברחוב עכשיו, יעשה סקר, ויגיד, תגיד לי, סלח לי, מה זה פרי עץ אדר? אין לי ספק שכולם יגידו, תפוז, קלמנטינה, פומלה, מנדרינה, הכל חוץ מאתרוג. יש בכלל הרבה אנשים שלא יודעים שאתרוג זה פרי עץ אדר. למה אתה לא כותב אתרוג? תכתוב אתרוג. למה אתה מסבך את העניינים? תכתוב אתרוג, שנבין. ולקחתם לכם פרי עץ אדר. ואתה נותן לי להבין. עכשיו, אם באמת זה היה פירושים של הרבה מאוד אנשים, אז היינו מסתכלים והולכים בסוכות לבית הכנסת, והיינו רואים באמת אחד שהולך עם אתרוג, אבל השני הולך עם תפוז, והשלישי הולך עם קלימנטינה, והרביעי הולך עם פומלה, וכל אחד יעשה עם מה שהוא רוצה. כי פירשו כל מיני רבנים שישבו שם במדבר על פינג'אן קפה, ואמרו, מה הכוונה, פרי עץ אדר? אני אומר קלימנטינה, מה אתה אומר? אני אומר תפוזינה. אין לי ספק שאף אחד בכלל לא היה אומר אתרוג. אז למה לא כתוב? כפות תמרים, מה זה כפות תמרים? לולב, נכון? אבל אם אני הייתי צריך לפרש את הפסוק הזה, אני הייתי אומר, סליחה, לא כתוב שום מילה בשם לולב. כפות תמרים, הכוונה, כך, כף של תמרים, בלשון רבים, כפות של תמרים, ולך עם זה לבית הכנסת, כך, תמרים ככה ביד, לך עם זה לבית הכנסת, כפות תמרים? איפה כתוב לולב? איפה כתוב שהוא צריך להיות סגור? איפה כתוב כמה הגודל שלו? לא כתוב. עוד פעם. סתומה. התורה שלנו סתומה. אם אין לי פה מה לעשות את ההסבר, מה לעשות, אני לא יכול לעשות שום דבר. אז איך אתה מצפה ממני לשמור באמת? ערבי נחל, ענף עץ אבות. מה? ענף כך, ענף גדול, עץ יפה, וזה הדס. שוב רבותיי, אני רק הצגתי את הבעיה, הצגתי את האתגר. כל מצווה בתורה שאנחנו נסתכל, אנחנו לא מבינים. עוד דוגמה אחת. כולנו מכירים. ונמלתם את בשר אורלתכם ביום השמיני. מה המצווה? אז כולנו אומרים, ודאי, מה השאלה בכלל? ברית מילה. אתם יודעים? כתוב הכל על ברית מילה, אבל הדבר הכי חשוב, לא כתוב. מה לא כתוב? איפה לעשות? איפה לעשות? מי אמר שצריך לעשות במקום שאנחנו עושים? כתוב, ונמלתם את בשר אורלתכם, הימו לכם כל זכר. יפה, אני יודע שזה זכר. אבל בשר אורלה יש בהרבה מקומות בגוף. יש קודם כל אורלה, אורלה שפירות, פירות אורלה, שלוש שנים זה אורלה. בסדר, אז בשר שלו, אז זה לא בשר, אוקיי. אז יש, יש אורלה באוזן, יש אורלה בשפתיים, כמו שכתוב על משה רבנו, ואנוכי ערל שפתיים, יש אורלה בתוך הלב, כן? ומלתם את אורלת לבבכם. לא כתוב באף מקום איפה אנחנו עושים את הברית, איפה שבדיוק אנחנו עושים. ואיך כולם עושים במקום הזה? מי אמר? איפה כתוב? לא כתוב בתורה, לא כתוב בטקסט. אז מה, אתה רוצה שאני אעשה מה שאני... שרירותי? שמעתם רבותיי בטח על, על, על המושג הזה בשם קראים. מה זה קראים? מי הם הקראים? קראים זה אנשים שלקחו את הספר התורה. אמרו, שמע, אתה יודע מה? כל מה שכתוב בספר התורה הזה, תורה שמכתב, אנחנו מקיימים. אבל כל התורה שבעל פה, מה שפרשו רבנים, מה שפרשו כל מיני אנשים, כל מיני אנשים עם זקנים וג'לבים, זה לא מתאים לנו. מה כתוב, זה אנחנו עושים. התורה שבעל פה, פירושים, ואנחנו נדבר על נושא הזה של פירושים עוד, אנחנו לא עושים. עכשיו, בוא נניח,
הקראים שרוצים לקיים את מה שכתוב בתורה, והם רוצים לחוש לכל האפשרויות, הם יגיעו לכמה בעיות. בואו נראה את הדוגמה הראשונה שהם יגיעו לבעיות. אם יגיעו לבעיה הזאת, למשל, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. זה שמירת שבת. עכשיו, הקראי לוקח את הפסוק הזה, ואומר, אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, אין הגדרות. אז הוא יצטרך לחוש לכל דבר שנקרא מקום. אם הוא נניח הוא נמצא ברחוב מסוים ביישוב שלו, אז אל יצא איש ממקומו, אל תצא מהרחוב. אם אתה נמצא ביישוב, אל תצא מהיישוב. רגע, מה קורה אם אתה נמצא בבית? אז אתה עובד בשבת, אסור לך לצאת מהבית. הוא צריך לחוש לכל האפשרויות, כי הוא רוצה לקיים רק מה שכתוב. מה דעתכם אם הקראי הזה, סליחה מגבותכם, ייכנס לשירותים ובדיוק נכנס שבת? אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. הוא לא יכול לצאת מהדלת השירותים? אולי מקום זה הבלטה? אולי זה החדר? מה עושים? מה יעשה הקראי שיגיע למצווה הזאת של ברית מילה? מה יעשה? שצריך למול את בשר אורלתכם. מה הוא יעשה? שוב, הוא יצטרך לחוש לכל האפשרויות כדי לקיים את מה שכתוב. עכשיו, כי אם הוא יקיים צד אחד, אורלה של אוזן, הוא יחתוך אתכם מאוזן, אולי זה בלב, אולי זה בשפתיים. אז הוא יצטרך לחוש לכל האפשרויות. אז לוקחים תינוק בן 8 ימים, זכר, כך כתוב. ואז הקראי יחתוך לו חתיכה מהאוזן. כדי לקיים, ומלתם את בשר עולתכם ביום השמיני, אימו לכם כל זכה. הוא יחתוך לו חתיכה מהשפתיים. מה יעשה אותו קראי שיגיע לעורלת הלב? ניתוח לב פתוח? בעיה? שימו לב, הצגנו את הבעיה, הצגנו את האתגר. אם אני אסתכל על כל אחד מפסוקי התורה, אין שום דיטלס, אין שום פרטים להגיד לי איך ומה לעשות. שוב אותם שתי שאלות. איך אתה מצפה ממני שאני אעשה מה שכתוב? דבר שני, למה לא כתבת בפירוש מה צריך לעשות? תן הסברים. זה האתגר. אם יש לכם תשובות, אנחנו נשמח גם שתחשבו ככה. ככה מה שנעשה איזה אתגר אינטלקטואלי לכל אחד ואחד מאיתנו. עכשיו, חוץ מזה, שהתורה שלנו מדברת על המצוות, יש עוד דברים סתומים בתורה. על זה... בשבוע הבא, בשבוע הבא.